רחב בכם في فندق ליגאסי الناصره. המלון ממוקם במרכז התוסס של נצרת, בסמוך לאתרים החשובים ביותר והשוקקים ביותר. ביניהם כנסיית אל בשארה, העיר העתיקה והשוק ההיסטורי. לאחר החשיבה, תכנון ולמידה מקיפה, הוחלט להקים בעיר מלון מודרני וברמה גבוהה, על מנת להציע למבקרים את רמת הנוחות והשירות הנהוגה בבתי מלון בינלאומיים, בשילוב האופי המקומי והאותנטי של נצרת. טרם תחילת העבודה, ערכנו חפירה ארכיאולוגית מיוחדת בשל קרבת המלון לעיר העתיקה. במהלך החפירה נמצאו עתיקות מתקופת הברונזה. הממצאים מוצגים לראווה במוזיאון המלון ובתיאום מלא עם רשות העתיקות. המלון מכיל 100 חדרים מאובזרים בסטנדרט הגבוה ביותר. החדרים הם בגדלים שונים, והשהייה כוללת שירות חדרים וניקיון תוך תשומת לב לפרטים הקטנים ביותר. כשמדובר בנצרת, לא ניתן לדלג על התרבות הקולינרית המקומית. לכן הקמנו עבורכם 3 מסעדות מודרניות. ביניהם מסעדת שף, מסעדת עוד, בר פיירוז, ומסעדה נוספת באוויר הפתוח, בוסטן אל עוד. 3 המסעדות מציעות מטבח פיוז'ן נצרתי ובינלאומי משובח, על פי האינטרפרטציה הייחודית שלנו, עם המון אהבה ועל פי מסורת האירוח האופייניים של נצרת. בנוסף, אנו מציעים לשירותכם גם אולמות כנסים במספר גדלים ומצוידים באמצעי הטכנולוגיה האיכותיים ביותר. ניתן לערוך פגישות עסקים, אירועים עבור קבוצות או כל אירוע משמעותי אחר עבורכם. ניתן לחגוג ימי הולדת, מסיבות פרטיות וטקסי סיום, עם שירות אישי מאלף ועטף. נצרת היא אחת הערים המתוירות ביותר, ולכן לנוחיותכם ולרשותכם עומד חניון פרטי מרווח. החנייה הינה ללא תשלום עבור אורחי אולמות הכנסים, כמו גם עבור אורחי המסעדות. הדעוקים לזיירתנע في פונדוק ליגאסי נאסרה, חייתו נרחב בכם זווארן ונוזלה. ג'אהזין לחדמתכם דאימן באעלה וארקל מסתוויית. אהלן וסהלן בכם.